נראה לי לא מפתיע שכולם שיתפו פעולה עם עוד גורמים אחרים. גם בדיוק דיברתי עם דודי שהגיע לפה והוא משקיע, אז אמרנו VCs לא שיתפו פעולה עם אחרים ברוב המקרים, אבל עשו דברים מאוד מאוד יפים למענה בעצם לסטארט-אפים בתקופה הזאת. ודווקא קצת אולי מטעה, זה נראה שארגוני הבריאות והעמותות וקצת הממשלה נמצאים איפשהו באמצע, אבל תזכרו שיש להם המון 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 יוזמות סך הכל שקידמו, ואנחנו יכולים לראות גם את השיתוף פעולה. כלומר, העמותות ביחד עם ממשלה, ארגוני בריאות וגורמות מזרחיים עשו הכי הרבה שיתוף, כאילו עשו שיתופי פעולה ביחד, והמכחב כמובן זה ארגוני הבריאות והממשלה. מסתכלים על באמת קהלי יעד, אז הגדרתי את זה E2C, כי זה בעצם איזושהי יוזמה לכיוון ממש הצרכן הקצה, אז אנחנו מסתכלים כמובן מפונים, פצועים. מה שגם מעניין זה באמת ההסתכלות על מטופלים ומטפלים, גם על המשך טיפול שגרתי. כלומר, בסוף המטרה היא גם לעזור ולאפשר את המשך הטיפול. אם מסתכלים על מי, כאילו גם פה זה לא נראה לי מפתיע אף אחד, אבל מעניין לראות של מי קהל היעד, כמובן שארגוני הבריאות היו קהל יעד עיקרי בדבר הזה, אבל כמו שאנחנו רואים, גם בלי ספק שסטארט-אפים היו חלק מהגורמים, בוא נגיד הארגונים שתורגטו פה. אם אנחנו מסתכלים על הנושאים המעניינים שהיו סביב הדבר הזה, אז אנחנו יכולים לעשות את זה לציר הזמן, ככל שהעיגול יותר גדול היו יותר מיזמים סביב הנושא הזה, ואנחנו מסתכלים על קבוצות גם בשלב המיידי, אנחנו רואים פה באמת כמובן תגובה והיערכות מיידית למצב חירום, הקמת מרפאות יהודיות והתאמה שלהם, שראינו אותם באמת קורים מאפס ותרומות ציוד, ובשלבים יותר מאוחרים, כמובן שאין פה בכלל נראה לי שאלה, פתרונות לסיוע בבריאות הנפש, ייעוץ וטיפול מרחוק ושיקום עם הדברים העיקריים שנעשו. ובשלב בעצם בלג יותר מאוחר, אנחנו רואים יותר ויותר גם תמיכה כמובן בסטארט-אפים, וגם כאילו ככה יותר בשלות של פתרונות טכנולוגיים למעגלים הבאים של הנפגעים מתוך המצב. קצת דוגמאות על איך שזה נראה בפועל, אני חושבת שבסופו, כי מה שמסתכלים פה, באמת אפשר לראות שכולם נרתמו ונערכו בצורה מדהימה. אני חושבת שאולי זה יהיה חלק מהשיח אולי ומהשאלה פה גם אליכם, זה איך אתם חוויתם את זה, כי בסוף בנגרים הקריטיים, אנחנו היינו רוצים שימצאו יותר טכנולוגיות או יבינו את הערך שלהם, אבל בעצם יש איזשהו פער מאוד גדול, ואנחנו מדברים על משהו כמו 10-15% של פתרונות טכנולוגיים. אני חושבת שזה לא מפתיע אף אחד, אבל היינו שמחים שזה ישתפר, ואני אשמח לשמוע מכם איך זה הולך. טיפה על חוסן האקוסיסטם, משפט אחרון. אנחנו באמת הסתכלנו הרבה יותר על איך מערכת הבריאות הושפעה אולי מהזווית הזאת, אבל בסופו של דבר צריך לזכור שכולנו עכשיו נמצאים במצב של אנשים כמעט ולא מגיעים לארץ, מבחינת ביזנס קונטינויטי, אפשר לראות את זה גם פה, אנחנו עושים סשן בעברית שלא היינו עושים כנראה בעברית בשנים קודמות, וגם פחות אנשים, לא יודעת כמה אתם מרגישים בנוח לטוס לחול, גם זה ירד בצורה משמעותית, והמטרה שלנו כרגע היא גם להבין איך אנחנו מייצרים ביזנס קונטינויטי ומצליחים לעזור ולתמוך לארגונים שונים לצאת לחול, לפחות עד שיחזרו לארץ, וברור שיחזרו יהיה בעצם באמת ככה פריחה מחדש. אז תדעו א' שאנחנו פה בשביל להבין מה בשבילכם, מה יהיה בעצם מה שיעזור לכם לצאת החוצה בצורה נכונה וטובה, ולאפשר גם ביזנס קונטינויטי מבחינתכם. וזהו, תודה רבה. אם מישהו רוצה לצרף קשר, אז פרטי הקשר.